Nemojang! Nemojang! Beni! Beni! משהו! נרקמי! בצד שמאל! תגיד מה שאמרתי לך! מה אתה לא? רגע! איפה את רגע? שנייה! יש לציון ישראל! צריך לציין, בטורנירים הקודמים דרור הגיע מבית המפסידים והתמודד עם בני ולקח את הטורניר. עכשיו בני מגיע מבית המפסידים כדי להתמודד עם דרור. האם דרור יכול לעשות את זה? צריך לזכור שאם בני מנצח הוא רק מביא ריסט ועדיין לא לוקח את הטורניר הגדול. בני, עם השוריוקני, מנסה להיכנס. הלחץ של גיא, עם המרפק, אבל הוא משתנה, הוא לא מצליח את הקומבואים. בני, מחזיק אותו בפינה. גיא, פינה. לא שורף אולטרה, מנסה. לא, ועכשיו בני מחוץ לפינה והתחיל את הלחץ. לא מגיע לכיוון הנכון, עוד פעם מגיע לכיוון הנכון, האם הוא יכול להתמודד עם הלחץ לפינה? בני לא נותן לצאת, יש די! הוא שורף פד, אנטי אר מצוין, מה בני יעשה? לא יש! כמו קודם, אבל עכשיו יהיה ריסט. כדור ישתנק ברגע האמת, אין מה לעשות. דרור, לדעתי, השחקן המאותר ביותר בקריית הסטריט פייטר. לא נכון, זה אני ועדה. היא באתוני. זה אני ועדה. זה נהל לנו, לא לקחת גם כמה בבנילה. לא יודע, גוט גארדן האחרון אני לקחתי. גוט גארדן, כן. וכמעט בטורניר של אני ועדה שצריכים ביחד, הגענו לפיינל. הבנתי, אתם מסדרים את הברקט, הבנתי. מה? מסדרים את הברקט, הבנתי. זה בסוף פיקסט מאץ' בגרנד פיינל. אנחנו מבחרים דם ומשחקים. דרור משתנק, דרור משתנק פעם שנייה. אני לא מצליח לצלוק. אוי! אוי! דרור, יושב על חצי מה, אתה יכול לשאול אם זה תורן תהיה? דרור, אתה יכול לתת לך הראשון, מה עשית בטרמה? שימו לב לתרם של הדמויות. קמי, למרות מה שבני אומר, תראה. גיא, למרות מה שדרור אומר, תרסי, מינוס. בני עם הלחץ, גיא כבר עם חצי חיים פחות, הוא משתנק, הוא לא מצליח להניש את הידיים. האנטייר עובד, הוא עושה כיף פנימה, לא עובד. האם תהיינו אנשה? כן! דרור מצליח למשל, ובחר בהתחיל ליקים, האולטרה, דרור, האם דרור מהיר את עצמו מהטורניר? בני ביתרון! דרור, מה דרור יעשה? האם הוא זוכר את האולטרה? הוא רוצה להיכנס! המצב קשה לבני! המצב קשה לבני! הוא כמעט שמיד! בני רוצה להשוות את הסדרה הזאת! דרור יושב שוב סוף על המטרובר שהוא חיכה לו. עכשיו הפגיעה הבאה שלו תהיה שמה לקיים בערך חצי חיים, אבל נראה שבן לא רוצה לתת לו את הפגיעה הזאת. האם יש לנו דיסי? הוא משתנק. דרור לא פוגע, לא עושה סופר, לא יודע למה הוא ברר לא עושה את זה, אבל אין לו סופר. הוא משתמש במד ל-EXים עכשיו, הוא נצא להיכנס. בני בבעיה, בני בבעיה! דרור, בטורנמנט פוינט, אם הוא לוקח את זה, הוא לוקח את הטורניר. נכון, אני אצליח את הקרב הקודם, אני לא צריך. כן, כן. אני לא מדבר שטויות, אוקיי. בני, חצי חיים פחות. האם יש לו את מה שדרוש כדי להכניע את דרור? דרור שורף מד, הוא לא רוצה לתת לבני להיכנס. בני משתמש ב-EX, די, אבל אפילו זה מפסיד לה את התשומה, כי הנכה של גיא ב-EX.
ואני צריך למצוא פתרון. האם הוא יצטוף פאט? כן, דרון צורף פאט. נעשה להיכנס, בני לא מצליח להשיג את הפוקוס שלו. דרון מסייג סעיר. הוא לא רוצה לאבד את זה. הם באמצע הכבצה. בני לאט לאט עורב אותו בפינה. הלב. זה נכנס. הוא משווה את החיים שלהם. בני עם הלחץ. דרון מגן. בצורה רגועה. אמא עוברת, בני מגן, הוא ביתרון. מה בני עושה? אי-אקס. בני, מה קאמבק? מי שלא מעיז, לא זוכה דרו. אי אפשר להגן כל הקרב. בני, עם המורל המוגבר, ננסה להיכנס פה. מרוויח את היק, מפשט בקומבו, דרור, סוזו מצליח את הקומבו, עדיף לא להשתמש, ביק, עושה את דרגו פאנץ' הבטוח, את הג'אמין הבטוח, בני אוכל את זה, אבל דרור לא מעניש כמו שצריך, אבל הוא מחזיק אותו בפינה, הוא נכנס, בני בורח, מי יחזיק אותו בפינה, הקומבו, אוי, זה ליק, האם בני לוקח את זה ומחפש את הצ'יפ? כן! בני, קרב אחד מלעשות ריסט למאץ'. כן, אבל היא פוגעת לזה. בואי, מה, השאלה צריך להיות עבור הדרגו פאנץ'. בני, עם הדרגו פאנץ' עמוק מספיק כדי לא למנוע מדרור להיות יכול להעניש את זה. דרור, בפינה. בני, היא לא יפה DC, ועדים לוותר על האולטרה. ככה, אולי בפינה. בני, על סף לעשות ריסט למאץ' הזה. היי נדור, יש את מה שדרוש. זה ייכנס. וזרוק, איך הוא יפתיע. מה יש לדור בארסנל כדי לצאת? יומי, מושלם של בני. כאילו, התפיסה. עושה ריסט למאץ'. ועכשיו, שניהם בלוזרס. הנצח. לא, בגלל שהוא פשוט פעם אחת. הוא צריך לנצח אותו פעמיים, שהוא לא נצח. עכשיו, מי שינצח פעמיים יהיה האלוף של הטורניר הזה. בני עם קאמי, דרור עם גיא, דרור מזיקו בפינה, אין לו אנשה, אין לו עוד פעם אנשה. עכשיו זה עוד פעם 0-0. האם אנחנו יכולים להגיד שדרור הורד? האם בני יודע בדיוק מה דרור עומד לעשות בכל רגע? האם למעשה לדרור אין יותר פתרונות? האם עתיר לי ניצח? אני מרגיש שמישהו פה מתחת למים. עמוק מאוד. בואו, מחזיק את בני הפינה. בואו, יצטרך להעיז אם הוא רוצה להציע. אבל בני לא נותן לו. בני עם המד והלינקים. הוא זה פיסה, הוא נכנס, כמעט משבד החיים! האם זה 1-0? לא, זה לא אפס. בני יושב על יתרון של רגוע. אוטו אחמד, אוטו אחמד. נעשה אני אשתבק, זה לא מצליח. בני יחפש את הצ'יפ. איך הוא ירד על הצ'יפ? הבור מספיק, הבור מספיק, לדרור אין מה לעשות. בני, על זה נוכל לא קטן. כל הטריקים. למה טריק? זה היה לגיטימי. אם עכשיו ינצח. אם עכשיו ינצח. לא. בני, יכול לזכות בטורניר. כאן ועכשיו. יכול להביא נקמה לדרור. בבית המפסידים. דרור, עם הפוקוס. נצא להיכנס.
ננסה למצוא איזשהו פתרון לקני. אבל בני חד, בני חד היום, הוא לא יפשל. אוכל כל לחץ של בני. כל כפתור. כל כפתור של בני לוחץ. כל כפתור, הוא נפגע. נראה לי הם נוסח פה הרבה זמן. נראה לי הם נוסח פה. אבל זה האולטרה עם הדבר הקצר ביותר במשחק. קריאה נכונה של... אם בני לוקח את הסיבוב הזה, הוא האלוף שלנו! בני ומאץ' פוינט! האם דרור יכול לעשות משהו כדי למנוע את זה? בני שהגיע עם הפסידים, שהוא דחה על ידי נדב, ואז הדיח אותו חזרה. עומד לעצור לעשות את השינוי. בני עם היתרון, לוחץ לפינה, הלגים שלו עובדים, הוא חם, הוא חם מאוד. דרור, רוצה למצוא פתרון. איקטאפ ראשון, אבל בני לא מבטר. האם בני יעשה את זה? הלחץ! לא! הוא נכנס לפרוץ אותו. דרור עם ההגנה הרגועה. בני! ארבע אפס לבני! אלוף כבר עשה עם בני!